שהכנתי היום שיעור גם לבקשת רבותיי וגם לבקשת אותם אנשים שאוהבים תורה, מצוות ומעשים טובים, וגם כחלק מפתרון למגפה יש מקום שהמגפה כתובה בו, וזה בזוהר הקדוש. ושם כתובה המגפה, מה הסיבה שיש מגפה. אני מרגיע אתכם, זה לא סיבה אחת, אבל מהסיבה כמעט העיקרית שיש מגפה בעולם, על אחת מהם נדבר היום. אני רוצה שתשמעו דברים שהם קצת קשים. אני מקווה שלא עברתם את זה. אני מקווה שלא הייתם חלק מזה. אני מקווה שזה לא קרה אצלכם, לא על גופכם ולא על קרובכם. אני מקווה שלא הסתתם לזה, לא תמכתם בזה. אני מקווה שלא עברתם אתם בנות את זה. ואני מאוד מקווה לגברים שלא ביקשו מאנשים לעשות את זה. מדינת ישראל 2021, מדינת כל יושביה, מדינה שהייתה אמורה להיות המדינה היהודית, במדינה הזו כחלק מעולם שלם, בשנת 2021, והנתונים כרגע מוצגים על שנת 2020, בשנת 2020, סוף 2020, הנתונים של רצח בעולם הם מחרידים. ולא מדובר על רצח גברים או נשים או מאפיונרים וסגירת חשבונות בעולם התחתון, אלא מדובר על רצח מדרגה ראשונה, רצח מזעזע, רצח שלצערי בחוקי יש אותו 1 ל-5, ובפרטי והפיראטי והדיסקרטי יש אותו 4 חלקי 5. זאת אומרת, 1 מ-5 רציחות כאלה אנחנו יודעים, על 4 אין לנו מושג שהם קורים. הנתונים מתבססים על כתבות, סטטיסטיקות, מאמרים ותוצאות של מדינות שונות בעולם לסוף שנת 2020. והתוצאה היא שבשנת 2020 בלבד היו מעל 75 מיליון הפלות בשנה בעולם. ובארץ ישראל הנתון הרשמי הוא מזעזע, שאחד מתוך 5 היה בהיתר המדינה ובאישור המדינה ובסבסוד המדינה לחוק. ויש עוד 4/5, 4 חלקים מה שאמרנו, שהם פיראטים ודיסקרטים, שאיש אינו יודע. וזה אומר 70,000 רציחות של תינוקות בבטן במדינת ישראל 2020. נתון מזעזע. 70,000 ילדים שהיו צריכים להיוולד, לנשום, ללכת לגן, לבית ספר, רצחו אותם בתוך הבטן. ואם אתם שואלים שאלה, מה הדת חושבת על זה? לדעתי רובכם יודעים, אבל לפני שאגיע לדתנו הקדושה והמקורית, אומר לכם מה חושבת על זה הנצרות הקתולית, שהיא מראשי המתנגדים להפלות בעולם. בספרד לא היה היתר להפיל ילדים. מדינת גויים, קתולים. אני הייתי בספרד לא פעם ולא פעמיים, יש שם את הקטלוניה, עיר שלמה של קתולים שיש להם אמונה, ואצלהם אין דבר כזה הפלה. אין דבר כזה. אבל בשנת 2010 יצא חוק בספרד שהתיר הפלות. אתם יודעים כמה לא יהודים, כמה גויים יצאו להפגין כנגד הפלות? תראו בוויקיפדיה. מעל 600,000 נוצרים יצאו לרחבה של ספרד בהפגנה לא לרצח ילדים. אין הבדל בין חיים או בין בבטן של האמא נמצאים. גויים כאב להם על הפלה.
גויים כואב להם על הפלות, מוטי. בארצות הברית, יונייטד סטייק של אמריקה, נרצח רופא שעסק בהפלות, קראו לו סקוט רודר. הוא רצח את ג'ורג' טיילר, הרופא המפיל הגדול ביותר באמריקה. ובמשפט שלו שאלו אותו, למה רצחת אותו? והוא ענה, אותו סקוט רודר, אמר שג'ורג' טיילר הוא לא רופא מרפא, הוא רוצח ממית. ואני לא מוכן לקבל רציחות בעולם שאני חי בו. הוא קיבל מאסר עולם ללא חנינה, ושאלו אותו, האם אתה מצטער? הוא אמר, אני מצטער על רצח הילדים, אבל לא מצטער על זה שרצחתי את רוצח ההמונים. באיטליה הייתה אישה שהסתבכה לה, הסתבך לה הריון, והרופאים אמרו לה, תעשי הפלה. ואותה אישה החליטה שהיא לא מפילה בשום אופן. היא מאמינה בקדוש ברוך הוא. ומי שמאמין באלוהים לא רוצח ילדים, בין בבטן, בין בחוץ. ולאחר ימים נפטרה מסיבוך. ועלה האפיפיור יוחנן פאולוס, אז בזמנו, עלה בוותיקן של רומא מול מיליונים וקרא לז'אנה ברטה, ברטה. קרא לה האישה הקדושה של איטליה בשנה הזו והזו. אישה שלא הייתה מוכנה להפיל ילד בבטן אצל איטליה הגויים, עולה הרב הראשי של האיטלקים והגויים, יוחנן פאולוס, ואומר שז'אנה ברטה, ימי היום ז'אנה ברטה הקדושה, כי לא הסכימה להפלה. גויים. רבותיי, לצערי הגויים הנורמטיביים, אלה שבאמת באמת נפש טובה בקרבם, אוסרים אפילו להפיל בזמן שביהדות מותר להפיל. היהדות מתירה להפיל בתנאי אחד, שאם הילד בבטן מסכן את האימא, יש סכנה לחיים של האימא, הדין של התינוק נקרא דין רודף. זאת אומרת, הוא בבטן מסכן את חיותה של אימא שלו שהיא הביאה אותו. ובגלל שהוא מסכן את חיותה, הולכים לתלמיד חכם עצום, מבין עניין, גדול בהלכה, בהוראה וברפואה, והוא מסביר איך לעשות ומה לעשות כדי לא לסכן את האימא, ולא לגרום שיבלד ילד ואימא תמות, וכל החיים יקרה, רוצח את אמו במהה בטנה. אז זה דין של רודף. ותראו מה זה, אפילו הגויים בדין הזה, היו מוכנים להוליד ולא להפיל. אני רוצה להגיד לכם שפה במדינת ישראל, מדינת היהודים, המדינה מסבסדת הפלות ותומכת בהפלות של ילדות ובנות מכל סטטוס כזה ואחר. ולא רק זה, מי שיכתוב הפלה בגוגל או הפלות בכלל, יזכה לראות עשרות מודעות ממומנות, למשל, של פרמדיקל תל השומר. מודעה ממומנת שהנוסח שלה הוא מזעזע, השעון מתקתק, כך כנראה את מרגישה. החלטת על הפסקת הריון, זו החלטה לא קלה. בכך אין לנו ספק. רצינו לספר לך שלא משנה מה הסיבה בגינה מתקבלת ההחלטה. אנחנו כאן נעשה הכל כדי להקל עלייך את התהליך ונלווה אותך ביד, יד ביד, בצורה אישית, דיסקרטית ובטוחה. חשוב לדעת כי אצלנו תהליך הפסקת הריון נעשה ביום אחד. ייעוץ, ועדה רפואית, הפסקת הריון, גם פענוח בדיקות הדם, נעשה באותו היום. הכל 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 בדיסקרטיות. הם לא היחידים. יש מדלי דוקטורס עם אותה מודעה כמעט. אתר הפלה ועוד עשרות ומאות, יותר מ-330 מקומות שתומכות ועושות הפלה לנשים בישראל. אני רוצה שתשמעו רגע מה הגמרא כותבת על הפלות.
הגמרא בסנהדרין נ"ז עמוד ב', כותבת הגמרא, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. אומרת הגמרא, מי ששופך דם באדם דמו יישפך. הגמרא דנה על רוצח, שמי שרצח הוא יירצח, או יירצח אצלו מבניו ומבני מאב. איזהו אדם שבאדם, אבל שואלת הגמרא. אומר רש"י, אומר האדם שבתוך האדם דמו יישפך. אדם, אישה שיש בה בן אדם והיא רוצחת אותו, עתידים שלא יהיו לו בנים, או אם יהיו לאחד מהם יהיה מת או חי מת, כמו שרוב הדור היום תראו אותם מאמרים, נגועים בדמים, כספים, דמים, מסוממים, נרקומנים, סוטים, בועלים, אנסים, הכל זה דם. דם באדם דמו יישפך. אתה רואה את הבן שלך שפוך, חולה דמים. למה? כנראה שרוב הסיכויים היה שם, הייתה שם אמא שרצחה ילד בבטן. אומר הזוהר הקדוש, כל המפילה בידיה מפיל הקדוש ברוך הוא בניה בחייה. אישה שמפילה בידיים, פעם זה היה מכות או רעל או ריבוי מלח או רעלים כימיים, מפיל הקדוש ברוך הוא בנים בחייה שיש לה לפני הפלה, או שיהיו לה אחרי הפלה, או שלא יהיו לה יותר בכלל. הפלה לא טבעית להלכה היא רצח, איסור מהתורה, ודינו של אדם שהסית, רצח, תרם, היה שותף, הוא דין של רוצח. לכן כתוב דמו יישפך. אולי אתם לא יודעות למעלה נשים, אולי אתם פה למעלה לא יודעים, אבל 18 ימים לאחר שכבר התעברה האישה, ליבו של הילד בבטן פועם ויש לו דופק. לאחר 21 ימים הדם במערכת שלו זורם, ואחרי 40 יום ניתן כבר לקלוט את גלי המוח של התינוק, ולאחר 11 שבועות התינוק בבטן הוא כבר שלם, הוא כבר אדם שאפילו מוצץ את אגודלו, ככה מביא הביאור מתוק מדבש. רבותיי, שלא תדעו מה עוברים התינוקות בבטן ומה עוברת אישה שמפילה, אבל יש שני שיטות עיקריות להפלה. אחת מהן הם שאיבה, והשנייה היא גרדה. אני לא יודע אם אתם שמעתם את המושגים, אבל אני לא יודע אם אתם דיברתם פעם עם אישה שעברה הפלה, אבל מה זה שאיבה, אתם יודעים? שאיבה זה מרחיבים את צוואר הרחם, ואז מפעילים שואב, כמו שואב אבק, צינור של שואב, שהעוצמה שלו היא פי 30 מעוצמת שואב אבק של דייסון. ומכניסים את זה לצוואר הרחם של האישה, ושואבים את הילד מתוך בטנה עם השליה. זו השיטה הראשונה, ויש את השיטה השנייה, גרדה. גרדה שגם שם מרחיבים את צוואר הרחם, ומכניסים מכשיר לצוואר הרחם, שדומה למעדר, ולוקחים את המכשיר ושמים בדופן הרחם, בצד הרחם, ולוקחים ומתחילים לגרד ולחתוך את העובר והשליה בתוך הרחם. ומה שנעשה בתוך הרחם זה קיצוץ, קיצוץ, קוצצים את הילד בתוך הרחם. והשלב הזה של הגרדה, השיטה הזאת מלווה בדמים וזיהומים וכדומה. וזה בתנאי שעברו עד 3 חודשים. אבל אם אחרי, יש שיטה גם של הזרקה. הזרקת רעלים וחומרים כימיים מסוכנים אל מי השפיר של הילד, שגורמים לו מהכימיקלים שמכניסים לכוויות בגוף ולחום ושריפה ולתמותה קשה מאוד ברחם אמו.
אשכרה רוצחים ילד בתוך הבטן. רבותיי, מי שחושב שהשאיבה הסתיימה, אם זה השאיבה הייתה עד 3 חודשים, ייתכן ושאבו אותו במכה אחת. אבל אם עברו 3 חודשים והגולגולת גדלה, אז למי שעברה כבר הפלה לא עלינו, יודעת שבסיום השאיבה נשאר הגולגולת ברחם, והרופא, הרוצח, מה שקראתי להם בשיעור שנקרא דילול אוכלוסין, שחלקו עליי, שאמרו לי איך אתה מעז להגיד על רופאים רוצחים, אמרתי הרופאים לא רוצחים, אבל יש רופאים רוצחים שהטוב שבהם לגיהנם, והם רוצחים. אתם מבינים שמי שעושה את זה, זה לא אני ואתה, זה רופא עם תעודה של המדינה, עם חותמת. אבל אם יש שם גולגולת בבטן שאי אפשר לשאוב אותה, היא לא נכנסת בצינור, אתם מה עושים אבי ביקר? מכניסים מלקחיים לתוך צוואר הרחם, ואם מלקחיים מנפצים את גולגולת התינוק עד כדי שיוכל לשאוב אותו לתוך הצינור ולזרוק אותו לפח השפעה, כולו ככולו ככולו. זו הפלה. שתבינו, הרעל שורף אלה שמקבלים זריקות, חווה הילד, וכך מידע לא אחת ולא שניים מאימהות שעברו הפלה, אומרת באותו זמן שהזריקו והרעל התחיל להשפיע במי שפיר על הילד, בעת בעיתות חזקות הילד התפתל והרגשתי אותו צורח, וכך בעצם הוא נפטר, מת בתוך הבטן, ואז עושים בו את החיתוך, הניפוץ, הגרדות והשאיבות, עד שמוציאים אותו מת מתוך הבטן של אמא שלה. קהל קדוש אור יהודה, זה היה על קצה המזלג, מה זו הפלה. אני רואה את הפנים מזועזעות וזה טוב. אתם מבינים שהפלה זה רצח. אמר מרן הרב עובדיה שפה הזכירו אותו כבר כולם, שלצערי יש רופאים קלי דעת שרוצחים ילדים בבטן אמם. אומרים רבותינו, הרמב״ם כותב בהלכות מלכים שאפילו בני נוח לא מפילים. בני נוח שהרג במי אמו רוצח לכל דבר ודינו מיתה ביד בדין. וישראל מיתתם ביד שמיים, אלה שגורמים לרצח ילדים. הרופא שעשה הפלה דינו רוצח. דינו רוצח מדרגה ראשונה. הדינה של האישה שבאה לעשות הפלה, דינה רוצחת, אבל לא רק. אלא יש לדין שלפני עיוור לא תיתן מכשול, שגרמה לרופא לעבור על רצח הילד שלה בתוך הבטן שלה. המסיים כגון עובדת סוציאלית, חברה ששכנעה, חבר שהסית, הבעל שהתחנן, הבן זוג שביקש, האבא שמתבייש, כולם נקראים מסיחים את דעתה של האישה, מסיתים ומדיחים אותה ושותפים לרצח של כל הזוועות ששמעתם כרגע. רבי ישמעאל אומר, וכך פוסק הרמב״ם, אדם השופך דם באדם דמו ישפך. מי שלא עשה תשובה על הפלה יראה במיטת בניו ילדיו, וזה מדובר על כל אחד שהיה שותף לרצח והפלה של ילד בבטן אמא. ולתשובה הזאת, נכון יותר לעבירה הזאת יש תשובה, התשובה שלה היא לא קלה, אבל מי שירצה בעזרת השם לקבל תשובה, איך עושים תשובה, נעזור לו בעזרת השם באהבה, יפנה לארגון וישאל ונענה לו בעזרת השם. אבל רק שתדעו, אישה נשואה שמחוץ לנישואים מביאה ילד, אסורה בהפלה. אשת איש, אסורה בהפלה. רווקה קטנה, אסורה להפלה. רווקה מבוגרת, אלמנה, גרושה, נשואה, כל הפסקת הריון לפי הלכה אסורה להפלה. יש רק אחד שמותר להפיל אותו,
וזה כמו שאמרנו, ילד שמסכן את חייה של אמא שלו, יש לו דין של רודף, וגם שם צריך מורה, הוראה. לצערי המדינה הזו מתירה הפלות, כמו שהיא מתירה את דמם של היהודים ביהודיות. לצערי באוקטובר שנת 2018 החליטו בצבא הגנה לישראל לחלק בחינם גלולות לחיילות למניעת הריון, ואפילו את הגלולה שנקראת היום שאחרי, כדי לצמצם את מספר החיילות שעוברות הריונות ומתוכם גם הפלות במסגרת צבא הגנה לישראל. לצערי, מתוך 1,000 חיילות שמתעברות, 25%, זאת אומרת 250 מפילות. בת ישראל שהתעברה מגוי אפילו, אין לה היתר להפיל. אפילו מנידה, אין לה היתר להפיל. אפילו האמרי דעת כותב, אשת איש שזינתה תחת בעלה והתעברה, אין לה היתר להפיל. 3 עוונות הדוחים את השכינה, שלא תשרה השכינה בעולם. אחד מהם זה הגורם להמית עובר במאי האישה. אומר הקדוש ברוך הוא, שאין עבירה גדולה מעבירת הפסקת הריון, ההפלה. שהרי כולנו פה קראנו את 10 הדיברות ויודעים מה כתוב בה. לא תרצח. והפלה זה רצח מדרגה ראשונה. לאלה שחושבים שהפלה זה משחק ילדים, או מה בכך? בסדר, בלי כוונה, קרה. עכשיו בוא נפיל. לא, לא, לא. מי שלא מבין קצת בתורה, או רוצה לדבר רק על מדע, ימצא ש-67% מנשים שמפילות עוברות תסבוכים רפואיים, עקרות ובעיות נפשיות. דיכאונות, חרדות, סיוטים בלילה, מה לא? מתוך 100 נשים שהפילו, 67 מעידות על תסבוכים, דלקות, זיהומים, עקרות, מה לא? וזה על הצד מזלג, עניין ההפלות. הרב שלמה אמר בכה, התחנן, שעם ישראל תפסיקו להפיל. כי איתה בזוהר הקדוש, 3 דברים גורמים ישראל וגוי העולם המפילים ילדים בבטנם. 3 דברים, והם מביאים רעב, צרות ורציחות. יש רעב בעקבות המפילות, אין אוכל לאכול. יש רציחות בחוץ, יש צרות. 2, עולם מתמוטט ואין מי שיחזיקנה. הקדוש ברוך הוא נוטש את העולם כביכול, נוטש את האומות, והעולם מתמוטט, רעידות אדמה, צונאמי, אתה רואה? ודבר 3, מגפות רעות וקשות באות לעולם. אומר הזוהר הקדוש, מי שמפילה מביאה מגפות לעולם, מביאה קורונה. וזה עוד ארוך, זה חומרים מטורפים, מפחד לקרוא אותם פה. אני רק יכול להגיד לכם, שאם אתם יכולים להציל אנשים מהפלה, תצילו. יש אגודות מדהימות, אפרת למשל, ויש עוד הרבה הרבה מקומות שמצילות נשים מהפלות. תצילו אותם, תצילו את עצמכם לא להגיע לזה. אחר כך שואל בגיל 40, למה זה קורה לי עם הבן והבת שלי? מה עשיתי? אתה לא יודע מה עשיתי. ואם לא יהיה מי שיזעק וילמד את האמת שכתובה בתורה, אנחנו אף פעם לא נבין מה קרה לנו. כי אנחנו לא נבין מה עשינו. ואם נבין מה עשינו, ונחזור בתשובה ולא יקרה לנו את מה שיכול לקרות לנו בעקבות שהפלנו, כי לא ידענו מה הדין של הפלה. זה היה ככה על קצה המזלג שביקש ממני, אמר הדיאטרה, רב העיר, שנדבר על הנושא הזה. כי הוא נלחם להביא ילדים לעולם לאלה שלא יכולים. ואנחנו שיש לנו רוצחים ומפילים. העולם הפוך, לצערי.